אני רוצה להתמקד רגע בנושא בוער שיש לו חשיבות עצומה ועומד להכרעה ממש בחודש הקרוב, ואותו עדיין אפשר למנוע אם נפעל כולנו יחד. ואני מדברת על הרפורמה בשוק בשר העוף. מכירים? קצת רקע, בישראל נכלאים ונשחטים כל שנה בערך 300 מיליון בעלי חיים. רובם הגדול הם אפרוחים בתעשיית הבשר, מה שקרוי בשפה החקלאית המכובסת, פטמים. חייו של פטם מאוד קצרים, 40 יום בערך, אבל הם מלאים בפחד, מיום הפגיעה ועד היום האחרון והמשחטה. במקום לצמצם את התעשייה הזאת ואת הסבל שהיא גורמת, הממשלה במשרד האוצר עושים בדיוק להפך. הם מתכננים רפורמה שתגדיל את מספר האפרוחים בכ-20 מיליון כל שנה. מעל ומעבר לביקוש הצרכני לבשר הזה. איך הולכים לעשות את זה? מאוד פשוט. היום יש הסכם שמגביל את כמות האפרוחים שבוקעים לתוך התעשייה כדי לוודא שלא יהיו עודפים. משרד האוצר רוצה לבטל את ההסכם הזה ברפורמה וכל אפשרות להסכם עתידי כזה. זה יגרור הצפה של השוק, אמרתי, עשרות מיליונים, עודפים עצומים של אפרוחים, כמו שהיה פעם לפני ההסכם החשוב הזה. מיליונים של אפרוחים שיעברו חיים קצרים של סבל ואימה. כך חושבים במשרד האוצר, יגרמו לירידה במחירים, אבל זה בכלל לא בטוח שהמחיר לצרכן ירד, מה שבטוח הוא שאת המחיר האמיתי ישלמו האפרוחים. ולכן עדיין יש זמן לשנות את רוע הגזרה. אנחנו קוראים לכם לפעול לביטול הרפורמה הזאת, והחודש הקרוב אמרתי הוא קריטי. כנסו למחאת האפרוחים בפייסבוק, שם תמצאו את כל העדכונים לגבי ההפגנה הגדולה שמתוכננת מול הכנסת ב-12 באוקטובר, ממש עוד מעט. ותעבירו את המסר הזה הלאה, כדי שנצליח לבלום את הדבר הנורא הזה.